Georgia on my mind נכתב על ידי סטיוארט גורל והוגי קרמייקל. מספרים שהשיר נכתב לאחותו של קרמייקל, ג'ורג'יה. אבל המילים בשיר מתארות את ג'ורג'יה באופן כל כך מעורפל, עד שלא ניתן היה לדעת בוודאות למי השיר באמת מתייחס. מאוד מהר השיר זוהה עם המדינה ג'ורג'יה, ואפילו הוגדר כהמנונם הרשמי ב-1979. ישנם הרבה מאוד שירים שנכתבו במיוחד לסרטים, אך יש כאלו שהם בלתי נשכחים. כמו השיר Moon River מתוך הסרט Breakfast at Tiffany's משנת 61. גם השיר שנשמע אחריו הפך ללהיט וזכור לכולנו מתוך הסרט קצין וג'נטלמן בחיכובו של ריצ'רד גיר. עם הדואט האלמותי של ג'ו קוקר וג'ניפר וורנס, Up Where We Belong. שירים אלו משאירים על המאזין רושם כל כך חזק, שכשאנחנו נזכרים בסרט, הדבר הראשון שחושבים עליו הוא השיר. My huckleberry friend.